שלום לך גדעון לוי. שלום משה, תרשה לי משה. ודאי, ודאי, ודאי שאני מרשה. אז קודם כל, תודה לך שנאות להתארח בפודקאסט שלי, בפודקאסט של ישראל מחר, ואני יכול לומר גם לצופים שעשית את זה בשמחה ובאופן מיידי. התחושה שלי היא שיש כאן הרבה מאוד סכנות אינטלקטואלית, וגם סוג של, למרות אני מניח, תהום אידיאולוגית שפעורה בינינו, איזושהי הערכה הדדית על עצם העובדה שאנחנו, אתה יודע, נצמדים לעקרונות שלנו. אני מניח שהתחושות הן דומות. יותר מזה, משה, ההצהרה הכי חולה עכשיו היא הצביעות והציניות, ונדמה לי ששנינו משני אמרים שונים, באמת, גם ציניות וגם צביעות אין אצלנו. לא אצלך במקום שאתה נמצא ולא במקום שאני נמצא. ולכן כל כך שמחתי, כי עם אנשים שהם לא ציניים ולא צבועים, הרבה יותר קל להתקשר מאשר עם הציניות והצביעות הרגילים. לא משנה אם משמאל ומימין. כן, אוקיי, התחושה שלי היא באמת שאנחנו באותו גל במובן הזה. אל דאגה, אני יכול לומר למאזינים שאני לא מתכוון פה להתמרח ולהתייפות, אלא להפך דווקא לנצל את העובדה שכל אחד מאיתנו לא מסתיר את הבטן הרכה אולי הבעייתית בחצרו האחורית, חצרו האחורית והבעייתית, כדי לייצר דיון פתוח ומעניין. אני חייב כאן לשבח את מי שגרם לכך לכל הדיון הזה לקרות, וזה חברי הטוב שי מלכה, שאמר לי ביום אחד בצהריים, אמר, למה שלא תדבר עם גדעון לוי? יש לי הרגשה שהעובדה ששניכם מעוגנים כל כך חזק מבחינה אידיאולוגית, כל אחד במקום שלו, מאפשרת לכם לדבר באופן פתוח על הכל, בדיוק כפי שתיארנו עכשיו, ואכן זה קורה בגללו, תודה לך שי. ועכשיו אני אעבור מיד לשאלה הראשונה, שהיא בעצם כרגע מה שבחדשות, למרות שאותי דווקא מעניינות יותר השאלות שיבואו אחר כך. וזה כמובן הסיפור של הרומן של חיים נתניהו, נקרא לזה. אולי לא תאהב את המילה הזאת, כן? וזה בעיניי קצת משעשעת, וזאת בעיניי סיטואציה קצת משעשעת, משום שאתה עכשיו מחוזר על ידי, אני יודע מה, התקשורת הימנית או הפודקאסטים הימניים, ראיתי שגם שי גולדן ראיין אותך, וחיפשתי קצת ללמוד עליך לפני הראיון, וכמעט הפכת להיות ביביסט, כן, מחנה כן ביבי, אפילו רמזת שאתה עשוי להצביע בשבילו, בעוד שאני, אפס, מתנגד באופן מוחלט למדיניות שלו כרגע בכל נושא הקורונה והחיסונים, והפכתי למצורע באותו מחנה, אז אנחנו החלפנו כובעים, גדעון. טוב, א', תמיד טוב להיות בלתי צפוי, ואולי זה חלק מהעניין, כי התפיות הזאת, האוטומט הזה, שרוב חברינו לוקים בה, באמת, הכל על אוטומט, והכל צפוי, והכל דקלומים, ואתה רגע עוצר ושואל את עצמך, רגע, אבל מה לגבי האמת? אז לגבי נתניהו ולגבי כל הסיפור הזה, אני כבר קצת חוזר על עצמי עליו, אבל אני אגיד את זה עוד פעם בצורה הכי פשוטה. אני חושב שהוא איש מרשים, ואמרתי את זה לא פעם, הוא לא הבחירה שלי ולא אצביע בשבילו, כשאני רואה את המועמדים האחרים, אני לא יכול להיות שותף למסע הריקני הזה של רק לא ביבי. לא, לא רק לא ביבי בשום מחיר, סליחה. אני גם רוצה שהמחנה השני יציע מישהו ומשהו, ואני לא שומע לא מישהו ולא משהו. ואז אם אין מישהו ומשהו, אז אני מעדיף את המקור. אני לא פעם שואל את חברי השמאל הציוני, כן, המחנה הזה בעיניי הוא באמת עבר זמנו, אני שואל אותם, אני חוזר ושואל, אוקיי, מה אתם מציעים, ומי אתם מציעים, ומסתרר אלם, אין להם את מי להציע. ואז אתה יודע, מול הריקנות הזאת, אז אני מעדיף שיהיה נתניהו. אני הייתי מעדיף לא נתניהו ולא אף אחד מהמועמדים האחרים, שלא תהיה כאן אי הבנה, זה לא,
לא הדרך שלי ולא המחנה שלי. אבל השנאה הזאת וההתמקדות רק ברק לא ביבי בכל מחיר, זאת אומרת, או שהוא שטן או שהוא משיח, אין באמצע, ובכן הוא לא שטן ולא משיח. פה אני מסכים איתך לחלוטין, למעשה בכל מה שאמרת, הוא לא שטן, הוא בוודאי לא משיח, אני גם מסכים איתך לגמרי שמדובר באדם מוכשר בטירוף, הייתי אומר, אני לא יכול לחשוב, אני לא מכיר אדם אחר ביוניברס, בעולם, אוקיי? שהיה מצליח לעמוד בלחצים הזה שהשמאל, ומערכת המשפט, וכל המרדף שמתנהל אחריו היום, ולהמשיך לתפקד, מבחינה זו, אני מוריד בפניו את הכובע. יחד עם זאת, אני חייב לומר לך, גדעון, שהתכונות המופלאות הללו שלו, בוא נקרא לזה במילה אחת, מנהיגות, נתניהו כמנהיג מופיע רק כאשר מדובר בצורך לשמור על כיסאו. בין המועדים הללו, שבהם יש את הצורך פתאום לגלות מנהיגות כדי לשמור על הכיסא, יש לך טייס של הג'מבו הלאומי, שמטיס אותו בכישרון רב, אבל בסיבובים, לשום מקום. והתחושה שלי היא שהמיאוס של הציבור, היא לא בגלל שהוא ימין, ולא בגלל שהוא שמאל, אלא בגלל שיש חלקים נרחבים שקלטו שאין מטרה לטיסה הזאת. אין ספק שנתניהו מוכשר, אבל אני לפחות לא מוצא בנתניהו איזשהו תוכן, איזשהו כיוון. הוא לא עונה לשאלת הצדק שלנו, הוא לא מתווה איזושהי דרך ברורה שאפשר להסכים איתה או להיכנע לה. אתה חושב אחרת? לצערי, אני חושב אחרת. ואני אומר לצערי, כי אני שנים חשבתי שכשנתניהו יסיים את תכונתו, הוא יהיה הערת שוליים בהיסטוריה, לא ישאר כלום מזה. יהיה מה, סליחה? כהערת שוליים בהיסטוריה. כן. פוטנוט. לא הרבה יותר מזה, כי באמת חשבתי לאורך הרבה שנים, שאם אתה מסתכל על זה, מה נשאר בסוף? לא התקדמנו, לא נסוגנו, נשארנו פחות או יותר באותו מקום. בשנים האחרונות אני מתחיל לחשוב שהוא משאיר משהו יותר מאשר פוטנוט. המשהו הזה הוא מבחינתי גורלי, אבל הוא הצליח בכמה דברים שאי אפשר להקל בהם ראש. הדבר המרכזי, המורשת המרכזית שנתניהו ישיר מאחוריו, הוא שהוא הצליח להסיר לגמרי את השאלה הפלסטינית מסדר היום. סדר היום המקומי, וסדר היום אפילו הבינלאומי, זה לא רק הוא כמובן, אבל היום הסוגיה הזאת ירדה מהפרק, איש לא מדבר עליה, איש לא דן בה, לאיש לא אכפת. מבחינתו ומבחינת המחנה, גם שלך משה, זה הישג גדול, כי בחסות החוסר עניין והאדישות, והעלתה שנפלה על כל הנושא הזה, אתם יכולים עכשיו לעשות כמעט כל מה שעולה על דעתכם, וזה היסק שיסחר לו, אני חושב, כאיש ששם קץ לדיבור על מדינה פלסטינית, אין יותר אפשרות למדינה פלסטינית, כאיש שבכלל הוריד את הבעיה מסדר היום, יכול להיות שהיא תחזור אלינו, כרגע היא לא על הפרק בשום שולחן, בשום מקום בעולם. מעניין שאתה אומר את הדבר הזה, ואתה כמובן מייצר על כך, ברור. אבל אני חולק עליך. זה מעניין שכשראיינתי את חיים רמון, הוא אמר בדיוק את אותו הדבר. ממש, שניכם אומרים בדיוק את אותו הדבר, כהישג שמיצרים עליו, שבנימין נתניהו, שהצד הימני של המפה, אנשי ארץ ישראל צריכים לשבח אותו על כך, ממש, ממש מילה במילה, אני חושב, ואני חושב ששניכם לא תפסתם את הנקודה של נתניהו. לדעתי, הסיפור, מה שאתה מכנה פלסטיני, בעיניי המושג הזה הוא מושג שקרי, הוא מושג מומצא. הסיפור הפלסטיני ירד מסדר היום, כי הוא מעולם לא היה שם באמת, גדעון. ואני רוצה להתחיל להתווכח איתך, את הוויכוח הישן נושן והנוקב שלנו, כן? אבל לפני שאני ניגש לנקודה הזאת,
אז, ואגב, אני בהחלט חושב שהסיפור הזה גם יכול לחזור, ואני חושב שנתניהו, אילו יכול היה, אילו יכול היה, אילו כן היה סיפור, ונתניהו יכול היה, אז כפי שהוא כבר הסכים לירידה מכל רמת הגולן, וכפי שהוא התנגד לעברת השגרירות לירושלים, וטראמפ קפה את זה עליו, כי נתניהו הוא ציוני, גידו, נתניהו הוא ציוני, וכל הרעיון הזה של, של להפוך לעם נורמלי, באמצעות, אני אותיר את זה רגע, רגע אחד להמשך, נתניהו בעיניי הוא אולי המוהיקני האחרון של הציונות, וככזה הוא חייב ללכת על אוסלו, אוסלו, וכל הרעיון הזה של חלוקת הארץ, באמצעות עם נוסף ש, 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 שיצרנו באופן מקביל לציונות, כן? הציונות ניסתה לייצר מן היהדות עם חדש, וזה מופיע בכל המובאות, בכל המובאות של סופרי העלייה השנייה והשלישית, אין כאן חידוש גדול, אני יכול לצטט לך את חיים הזז ואחרים, אני כבר לא יהודי, אני ציוני וכן הלאה, אז הם גם עשו את אותו דבר לערביי ארץ ישראל, אתם כבר לא ערבים, אתם פלסטינים, יש כאן איזשהו נשף מסכות, ששני הצדדים באים אל היהודים, באים לנשף עם מסכה של ישראלים, הערבים באים לנשף עם מסכה של פלסטינים, וזה המשחק, זה משחק, זה לא אמת, תכף כמובן אני אתן לך לומר מה דעתך על כל ה-two cents הזה שאני זורק, הנפיצים הללו שאני זורק כאן, תרשה לי רגע בכל זאת להכניס לכאן שאלה, והשאלה הזאת היא קודם כל, מי אתה? איך אתה מגדיר את עצמך, גדעון לוי, יהודי, ישראלי, ציוני, אנטי-ציוני, אולי אתה בכלל פלסטיני, איך אתה מגדיר את עצמך? תראי, קודם כל הייתי ילד טוב, טיפוסי מאוד, ילד טוב תל אביב מכל עמת מידה, וגדלתי בבית לא מאוד פוליטי, והייתי ילד טוב באמת, זאת אומרת, עשיתי את כל הדברים שצריך לעשות, בגלי צהל ושימון פרס, והכל התנהל במסלול שיועד לכל צעיר ישראלי כמעט, עד שבשלהי שנות ה-80 עשיתי דבר שמעט צעירים עשו, והתחלתי לנסוע לשטחים. וכשהתחלתי לנסוע בהתחלה באופן לגמרי ספורדי, כי הנסיעה הראשונה היא ב-67 עם הוריי, עם התפעלות והתרגשות אין קץ, שבועיים אחרי תום המלחמה, ואז הרגשות שאני הייתי חלק, אני תמיד אומר, מהאורגיה הלאומנית שהייתה פה, ולא ראיתי ערבים בכלל, אבל זה כשאני בן 14, הכל יכול לקרות. אבל בשנות ה-80, בסוף שנות ה-80, האינדיפאדה הראשונה, התחלתי לסקר את, את הכיבוש, לא את הפלסטינים, אני לא מסקר את הפלסטינים עד עצם היום הזה, אני מסקר את הכיבוש. ואז התחיל גיבוש של דעות אחרות, שנמשך עד עצם היום הזה, אני כל הזמן עדיין עוד בתהליך של מה שאני קורא רדיקליזציה של דעותיי, ואז הגיעו כל מיני מסקנות שאולי נדבר עליהן, בעיקר על סמך הראייה שלי את מה שקורה מעבר לראי החושך, כלומר בשטחי הכיבוש. איך אני מזהה את עצמי, איך אני מגדיר את עצמי, ההגדרות האלה מאוד מתעתעות, אני ודאי לא יכול להגדיר את עצמי כציוני, כי אני חושב שהציונות מילא תפקיד חיוני וחשוב, אבל תפקידה הסתיים. אני חושב שאי אפשר להיות גם וגם, בניגוד לחבריי במחנה השמאל הציוני, שרוצים הכל גם וגם, גם להיות כובשים וגם נאורים, גם יהודית וגם דמוקרטית, הגיע הזמן לבחור. או יהודית או דמוקרטית, והבחירה שלי מאוד ברורה, אין לי מה להתלבט בכלל, ברור שדמוקרטית, ואי אפשר שניהם. ואני חושב שהבחירה שלך היא גם הגונה מאוד, כי אתה תגיד באופן מפורש, יהודית לפני דמוקרטית, ואני אעריך את זה. את מי אני לא מעריך? את זה שאומר שאפשר גם וגם. וזה אומר את מפלגת העבודה, ומרץ, ויש עתיד, וכל הגוונים האלה, שכולם לא אפשר גם וגם, ובכן אי אפשר גם וגם, ואתה משה בוחר יהודית, ואני בוחר דמוקרטית, ואולי זה גרעין חילוקי הדעות בינינו, אבל לפחות אנחנו ישרים, אנחנו לא מתעתעים, אנחנו אומרים את האמת. אתה חושב שהצד השני רוצה את אותו הדבר, גם כן מוכן לקבל דמוקרטית במקום ערבית, או תקרא לזה פלסטינית?
אנחנו לא שזה משנה, לא שזה משנה, אתה, בדיוק, אבל זאת הנקודה, זה לא משנה. מה שחושב השני, אבל לרגע אני שואל את עצמי, האם אתה אומר לעצמך שזה עשוי גם בכלל לקרות בצד השני, האם מישהו בצד השני יאמץ דעה דומה ותוכל לנהל איתו איזשהו דיון לקראת בית? נניח שאתה מקבל את זה מעם ישראל, אתה גם תקבל את זה מהצד השני לדעתך? תראה, ושוב, אני לא רוצה להיות מובן לא נכון. לא, קודם כל זה לא משנה. אנחנו מבינים אחד את השני. כן. אבל אם אתה שואל, א', אני לא יודע, כי הרי אני לא סוקר ולא הולך מפלסטיני לפלסטיני. אני חושב שהסנטימנט, יש הבדל עצום בין הסנטימנט הרחב הלאומי היהודי-ישראלי לבין הסנטימנט הלאומי הפלסטיני. אני חושב שבשורשי העשב, האנשים שאני פוגש, כי אני לא פוגש פוליטיקאים פלסטינים, אבל בשורשי העשב של הפלסטינים יש כמיהה לחיות ביחד, ובשורשי העשב היהודים יש כמיהה להיפרד, להתנתק, אנחנו פה והם שם, וזה אתה שומע בעצם מכל צידי המפה. אצל הפלסטינים יש איזה רצון לחיות ביחד מתוך הכרה שאין ברירה, וכמובן על בסיס אחר לגמרי ממה שהחיים ביחד כרגע, אתה לא מדבר על לחיות ביחד תחת משטר של עליונות יהודית, על זה לא מדובר כמובן, אלא על איזשהו צורה של חיים שוויוניים, כמו בכל דמוקרטיה נורמלית בעולם. אני חושב שפה אתה תופתע לראות שיש הרבה יותר תמיכה, מאשר אני מסכים איתך שהרעיון הדמוקרטי הוא רעיון די זר למסורת הערבית בכלל, ואנחנו רואים שאין כמעט דמוקרטיות. בתוך העולם הערבי, אגב, הפלסטינים במקום מאוד מתקדם, או לפחות היו במקום מאוד מתקדם, הם היו יותר חילוניים מהרבה מאוד עמים ערביים, וגם יותר דמוקרטיים מהרבה עמים ערביים, שהם עשו את הבחירות לפרלמנט שלהם, למועצה המחוקקת, כפי שהם קוראים לזה, היו שם גילויים מרגשים של דמוקרטיה, להגיד לך שזה דמוקרטיה כמו שהיא צריכה להיות, אנחנו עדיין רחוקים מאוד, אבל אתה יודע, תן להם הזדמנות. אני חייב לומר לך שאותי הדמוקרטיה ממש לא מרגשת. אני בהחלט מקבל את האמירה של צ'רצ'יל שהדמוקרטיה היא שיטה גרועה מאוד, הוא רק לא מכיר שיטה טובה ממנה, וגם אני לא מכיר כרגע שיטה טובה מן השיטה הדמוקרטית כדי להחזיק איכשהו את אוסף הפליטים היהודי הזה ש נפלט אל חופו המזרחי של הים התיכון ב-70 או 100 השנים האחרונות, מכל התרבויות והדתות והעדות והשפות, וכמעט הייתי אומר אפילו האמונות, ביחד. אין ספק שרק הדמוקרטיה, בשלב, לפחות בשלב הצבירה התודעתי הקיים, יכולה לעשות את זה, וכשנכנסתי לכנסת, הסתכלתי על המבנה הזה של הכנסת, ואמרתי עצמי, כל כך בזים לבניין הזה, אבל הוא עושה את הבלתי יומן, הוא מצליח איכשהו לייצר קו אחיד לכל הסתירות והצנאות שרק יכולות להתקיים. אז אני מתייחס, אני אצלי אין לדמוקרטיה שום מימד של קדושה, ואני גם מסכים איתך, ואני מרגיש כמעט לא נוח לומר, גם אני כבר לא יכול לומר בקלות שאני ציוני. אני רואה בריבונות של עם ישראל בארצו חשיבות עליונה, בעצם ריבונותו של עם ישראל בארצו. אני מתייחס אל מדינת ישראל מצד אחד בחשדנות בלתי רגילה, כפי שכל אזרח צריך להתייחס אל כל מדינה, כי מדינה זה דבר מסוכן מאוד, ואנחנו רואים בימים אלו כיצד היא משתלטת מיד על חירויות לא לה, מצד אחד. מצד שני, אני מתייחס אל עצם הריבונות של עם ישראל בארצו בממד של קדושה. אני אומר תפילה לשלום המדינה בבית הכנסת, אני אומר הלל ביום העצמאות, וכן הלאה וכן הלאה, מושגים שמבחינתך אלו כמובן אליך הם כלל לא מדברים. אבל לומר שאני מעדיף, אבל אני לא מסכים איתך, בוא נאמר כך, אני לא מסכים איתך שמדינה יהודית ודמוקרטית לא יכולה להתקיים. ואני אחדד ברשותך. מדינת ישראל היא מדינה יהודית. בארץ ישראל קמה
קמה מדינה יהודית, כפי שהכריז בן גוריון כבר בהצהרת העצמאות, בשום מקום לא נאמר יהודית ודמוקרטית. זאת המצאה מאוחרת, זאת הדבקה שנחפה על עם ישראל ומצוטטת בכל מקום. כל בחור צעיר בטוח שעם ישראל חיכה 2000 שנה כדי לשוב לארצו ולהקים כאן דמוקרטיה. אז לא, אני לא יודע מה, לא גדולי המשוררים והרמב״ם והאורגים, כאורגים לארץ ישראל לאורך כל הדורות, לא חלמו על דמוקרטיה, אלא חלמו על שיבה לארץ ישראל, וחלמו על שיבת אחיזתו של עם ישראל בריבונות יהודית, מלכות ישראל, כל צורת אחיזה שהיא, אבל הדמוקרטיה כשלעצמה בוודאי לא הייתה החלום שהביא להקמתה של מדינת ישראל. אז מדינת ישראל היא מדינה יהודית בלי שום בדיוק כפי שעבורי לפחות, בדיוק כפי שאנגליה היא אנגלית בלי שום וצרפת בלי שום היא יהודית. שיטת המשטר שלה היא שיטה דמוקרטית, וטוב שכך. ועכשיו, האם ניתן להיות דמוקרטים כאשר אתה שואל, כאשר ישנו פה ציבור גדול של ערבים שנמצאים תחת שלטונך ואינם, וזאת שאלה אחרת. לדעתי כן, אם תרצה אני אפרט ואסביר מדוע, אבל אתה בהחלט צודק שאם יתברר שאני טועה ולכאורה, ואני לא מסכים איתך בעניין הזה, כי יש לי הרבה דוגמאות מהעולם שהדבר הזה פועל יפה מאוד במדינות שאין חולק על כך שאין דמוקרטיות, אוקיי? אבל אם יתברר שלכאורה זה בלתי אפשרי, בוודאי שאתה צודק ואני אבחר את היהודית על פני דמוקרטית שאינה יהודית. בעניין הזה אנחנו בוודאי מסכימים באופן עקרוני. אבל יש לי, אתה יודע, אני כשהייתי חבר כנסת, אז קיבלתי זכות מנוי חינם לשני עיתונים. אז אני בחרתי במקור ראשון מצד אחד, ובארץ מצד שני, כי כל מה שבאמצע לא מעניין, אני רוצה לראות את שני הצדדים, כן? בסוף שני העיתונים אגב נשארו ריקים, כמעט שלא נפתחו, גם הם הפכו להיות לא מעניינים, לא זה ולא זה. אני יכול להסביר לך למה מקור ראשון לא מעניין, אבל תסביר לי למה הארץ לא מעניין. אבל בכל זאת הצצתי מדי פעם במאמרים שלך, בשלב מסוים התעצבנתי נורא, כי היה שם משהו שנראה היה כחוסר יושרה מסוימת. בכל זאת הניסיון להקביל כל פעם בין הרצחנות הערבית לבין הרצחנות היהודית, זה כמו שוות בין כלב שנשך אדם לאדם שנשך כלב. אתה לא חושב שהגזמת, אתה באמת חושב שזה בדיוק אותו דבר? לא, אני לא חושב שזה אותו דבר. אני חושב שהאלימות הישראלית היא לאין שיעור יותר גרועה ויותר חמורה ויותר אכזרית מאשר אלימות הפלסטינית. אני ממש לא חושב שזה אותו דבר. אלימות זה לא רק סכין בגב. אלימות זה גם כשטנק נכנס למחנה פליטים והורס את בתיו. אלימות זה גם כשחיילים פולשים בלילה לבית ומאירים את כל בני הבית, ולפעמים גם מכים אותם לעיני הילדים, וחולים אותם וחוטפים אותם, כי אין הרי שום פיקוח משפטי על הדברים האלה. זאת אלימות. הכיבוש עצמו הוא אלימות איומה, איומה. ואני רוצה להגיד לך, וזה יפתיע אותך, אני חושב שהאלימות הפלסטינית, או ההתנגדות הפלסטינית, היא מהמתונות בהיסטוריה. הם לפעמים, אני משתאה מחוסר האלימות שלהם, מהיכולת שלהם לספוג ולהבליג כל כך הרבה שנים, כל כך הרבה עוולות, ולהמשיך באיזשהו סוג חיים בלי, אתה יודע, להתאבד. לכן, כשזה מגיע למבחני אלימות, קודם כל יש מבחן אחד שלא תוכל להכחיש אותו, והוא כמובן המבחן הכמותי. אני לא אוהב לעשות אותו, אבל מבחינה כמותית, הרי הרגנו בהם לאין שיעור יותר ממה שהם הרגו בנו. כן, מדובר בפרופורציות מביאיתות ממש, כן?
באחד מהמבצעים בעזה זה היה 1 ל-100, 1 ל-100. אילו פרופורציות מבעיטות, אחרי זה אי אפשר יותר לדבר על הרצחנות שלהם ולא על שלנו, למה? כי אנחנו עושים את זה ממטוסים והם עושים את זה בסכינים, אילו היו להם מטוסים, היו שמחים מאוד לשבת במטוס ולא צריכים להתאבד באוטובוס. היו שמחים מאוד ללחוץ על כפתור ולשחרר פצצה שתהרוג עשרות אנשים ולא להתאבד באוטובוס. לכן מבחן האלימות הוא ודאי עומד, בלי בכלל השוואה לרעתנו ולרעתנו ביג טיים, כי עצם האלימות המדינתית היא החלק הנורא, לא איזה חייל שפה ירה וחייל ששם ירה. מדובר בתופעה אלימה שקוראים לה כיבוש. הכיבוש מבוסס כל כולו אך ורק על אלימות. אם לא הייתה אלימות ישראלית לא היה כיבוש. הוא נשען רק על רובים. מה יותר אלים ונפשע מזה? יש אצלך איזושהי משמעות למושג הצדק, למושג האמת, או שאתה מודד רק סבל שלנו מול סבל שלהם? לא מדדתי סבל. לא מדדתי סבל. אני לגמרי בונה את זה להפך. כשמדברים איתי על שלום, אני אומר, עזבו אותי משלום. לא יודע אם יהיה שלום, כן יהיה שלום, לא יהיה שלום. אני חושב שמגיע לשני העמים יותר צדק. וכרגע, כל 100 השנה האחרונות, הצדק התחלק בצורה לא פרופורציונית. להם נגרם יותר עוול מאשר לנו, ואת זה אני מבקש לתקן. אני שואל שאלה פשוטה. השאלה למי שייך את הארץ, מעסיקה אותך? מאוד מעסיקה, והתשובה היא מאוד פשוטה, לשני העמים שחיים בה, בצורה שווה לגמרי. עם יתרון קל לעם הילידי שהיה פה לפנינו. אתה יודע משהו? שכנעת אותי. אז אתה כן ציון. כן. לא, מה שאתה אומר עכשיו, אני רק אתרגם את מה שאמרת עכשיו. אתה אומר פה, יש כאן עם ילידי לפנינו, אגב זה מאוד לא נכון מבחינה היסטורית, אבל זה נכון שאלו משפחות, נששיבי, חוסייני, נמצאות כאן כבר אולי 600 שנה. יש פה איזשהו, אבל אוקיי, נלך על הנרטיב הזה, ישנו איזה עם ילידי שהיה כאן לפני שהעם הציוני החל, הקולוניאליזם הציוני פשט כאן על פלסטינה שלהם, והשתלט על קרקעותיו. אז בוודאי שלפי הגישה הזו, כלומר, אם אתה אכן ציוני, גדעון, אכן אני מסכים איתך שיש לך בעיה קשה, כי אם לא יצרת נדבך, אתה לא התנועה הלאומית של העם היהודי, אתה בעצם תנועה ליצירת עם חדש במקום העם היהודי, אזי אתה אכן קולוניאליסט, ואכן לעם הילידי הזה יש עדיפות מוסרית עליך, ואני חושב שזו בעייתה האינהרנטית של הציונות. אני חושב שהציונות החליפה, התחמקה משאלת הצדק שלה, שלא יכולה הייתה לתת לו תשובה, שלא מן המקומות היהודיים, אמוניים, תנכיים, כן? דתיים תקרא לזה, שמהם היא ברכה כמו מאש, החליפה אותה, את הצורך הזה במשענת מוסרית, בתפיסת קיר הברזל של ז'בוטינסקי, שגם מפלגת העבודה אימצה אותה, בוודאי שאימצה אותה עד האינטיפאדה. מ-48-9 ועד 87, בעצם עד 73, נאמר, מלחמת יום כיפור, שאז כל העסק הזה התערער, כשסעדת הציע שלום תמורת חצי האי סיני, חצי מחצי האי סיני, כן, קו אל הריש רס מוחמד, אז גולדה דחתה אותו, ודיין אמר שעדיפה שרם השייח על פני שלום. זאת אומרת, התפיסה הזו, את השאלה למה, אנחנו נחליף בככה, המחרשה והטלם והשרים והזרוע, עד שהם התרגלו מתוך כך שהסתמו את הפה, השאלה המוסרית כבר לא תצוף, השאלה הזו קרסה, אבל
אותך אני שואל, גדעון, למה זה נגמר בקו הירוק? הרי היום, הרי אתה כבשת באמת, אתה באמת כבשת 600 כפרים בתוך גבולות הקו הירוק. ואתה הרחבת את גבולך הרבה מעבר להחלטת תוכנית החלוקה כבר ב-48-9. נהריה נמצאת מחוץ לגבולות החלוקה. ואני שגם אילת לא, נגב כן ניתן, כן, זה לגמרי ברור. מה העדיפות של תל אביב ושייח' מוניס על פני קרני שומרון, שממנה אני מדבר כרגע לשיטתך? שאלה ותיקה מאוד, אני אומר, שאלה שחוזרת. כן, כן, אנחנו חוזרים על הראשונות. לגמרי, אבל אני רוצה עוד משפט להגיד על מה שאמרת, יש בינינו עוד הבדל תאומי שהוא בעיניי בלתי אוויר, בלתי ניתן לגישור, וזה ההבדל שאתה איש דתי ומאמין, ואני איש חילוני לגמרי, ולחילוני הגון יש בעיה להסביר את הקשר של הארץ הזו, כי קדושת אבנים היא לא דבר שמדבר לחילוני אמיתי. יש כאלה ששמים עצמם כחילונים, ובעצם הם הרבה יותר דתיים ממה שהם מוכנים להודות, וזה בסדר גמור כמובן, אבל לי אין את זה. אין לי אבנים קדושות או ארץ קדושה, או יחס מיוחד, אתה יודע, אתה מדבר על כניעה של 2000 שנה. סליחה? לא כל היהודים, ואני רוצה לטעון אפילו שמיעוט של היהודים חש את הכמיהה הזאת, עובדה שלא באו לכאן גם בשנים שיכלו לבוא, לא באו, כי זה לא הייתה כזאת כמיהה חזקה, אבל אנחנו לא יכולנו להציג אותה ככמיהה חזקה, ולא ניכנס לזה עכשיו, כי זה ויכוח היסטורי, אבל אני יכול רק להעיד על הוריי, שבאו לכאן מחוסר ברירה, נמלטו מהיטלר, לא שום סיבה אחרת, אלמלא היטלר לעולם הם לא באים לכאן, אילו יכלו ואילו לא יכלו. חייהם באירופה היו מצוינים. הם באו לכאן כי היטלר עלה לשלטון ואיים על חייהם. ולכן הם באו לכאן, לא כמיהה ולא נעליים. עכשיו לשאלתך לגבי ההבדל בין רמת אביב לקדומים. קודם כל אני חושב שאנחנו נושאים גם באחריות לגבי רמת אביב, וגם באשם לגבי רמת אביב, וצריך לחפר גם על האשם הזה, בהחלט. אבל יש הבדל אחד גדול. אם אנחנו רוצים לחפש, צדק מוחלט אומר להחזיר את כל הפליטים למקומות שהם גרו בהם. וזה אני אומר לא רק בעברית, אלא גם כשאני נפגש עם פלסטינים בכל מקום בעולם, אני אומר להם, לא יהיה צדק מוחלט לעולם לא, כי צדק מוחלט פירושו יצירת אוויל חדש, וזה לא בא בחשבון, זה לא מוסרי, וההבדל בין, מדינת ישראל קמה בדין, בצדק, העולם הכיר בה, היה צורך למצוא מקלט ליהודים, אין ספק בזה, המקלט הכי סביר היה כאן בפלסטינה, והיה צדק רב בהקמת המדינה. בהקמתה היא חוללה עוול לעם אחר. את העוול הזה היינו צריכים עליו לחפר כבר מזמן, אבל הייתי מסתפק באמירה, ככה זה במלחמה, חוטבים עצים, שלבים עפים, וכל הדיבורים היפים האלה, אילו 48 נגמרה ב-48. אבל 48 לא נגמרה ב-48, נמשכת עד עצם היום הזה, אותם שיטות, אותם מדיניות, אותו יחס, אותו דבר בדיוק, אחד לאחד, דבר לא השתנה מאז 48. הנישול, ההשתלטות בכוח, כל הדברים האלה היו כמו ב-48, וזה בלתי נסלח בעיניי, כי יש הבדל בין עם נמלט משואה, שמחפש לעצמו מקלט ומקים לעצמו מדינה, שהוא ראוי לה ומגיע לו, בחבל ארץ מסוים, לבין מה שקרה אחרי זה, וזה לאבד כל הסן ולרצות הכל, ולהתעלם מעם האחר שגר פה, זה הכל. אני אשמח מאוד אם חלק מהעוול הזה יחופר, כולו לא יחופר לעולם, וצריך להגיד את זה, אי אפשר לחפר על כל העוול שנגרם, וההבדל עדיין בין גדולים לבין רמת אביב הוא, שרמת אביב, וקדומים הוקמה בגלל תאוות התפשטות, תאוות נדלן, או כמיהה לחבלי ארץ מקראיים,
על חשבון עם אחר, שזה כבר לא היה חיוני בכלל. אני יוסף כאן בקרני שומרון משתי סיבות אגב. סיבה ראשונה היא אותה כמיהה לעם אחר, וסיבה שנייה, כי זה כיף לא נורמלי לגור כאן, אתה מוזמן לראות, בעצם תמיד אתה נמצא פה כל הזמן, יש פה נוף מדהים, מסלולי אופניים, יש כאן איכות... אתה לא בגלל זה שם, משה. זה טוב לי גם, זה טוב לי גם לנפש וגם לגוף. הלוואי והיית רק בגלל זה שם, אבל בהחלט גם לנפש. אני אומר לך שאני מכיר כמה עיירות בשוודיה נפלאות, וכמה איים בשוודיה נהדרים. וזה מוביל אותי, אתה הרי יודע, גדעון, ש... הרצל הסכים להתפשר על אוגנדה, זה לא נכון שהיה רק את ארץ ישראל. הבעיה שלו הייתה שאותם פליטים, פליטי קישינייב, כן? לא הסכימו ללכת לאוגנדה, והתיישבו על הרצפה שם בקונגרס. אתה צודק שאת כל, שעיקרן של העליות היו עליות של פליטים. אמרת על המשפחה, אמנם המשפחה שלי לא כמו המשפחה שלך, הגיעה בעלייה הראשונה, הקימו את משמר הירדן, הקימו את המושבות הראשונות בגליל, אגב, עם זקנים ארוכים, חסידים, חסידי חב"ד הראשונים, מתוך אותה כמיהה תנכית, לא מתוך מחשבות ציוניות, אבל הם היו החיילים של הציונות, כל העלייה, מי היה, מי יסד, מי יסד את פתח תקווה ואת רוב המושבות הראשונות, ואותה כמיהה חצי דתית, רבע דתית, מסורתית, בסופו של דבר, אתה יודע, אמר לי מישהו, אני אתאיסט, אבל אני בוחר בפייגלין כי יש לו אלוהים. כלומר, הבין אותו אחד, ואני לא אשכח את ה... כן, זאת אמירה חזקה, אני רואה שאני אותך מחייך. הבין את מה שאתה הבנת, הוא הבין שבלי זה, בעצם, הוא קולוניאליסט, אין לו ביסוס מוסרי. אין לו ביסוס מוסרי, אבל אין לו את זה, כמו שאתה אומר שאין לך את זה, אז הוא צריך לפחות לשים... למפעל הציוני פרצוף כזה, אז הוא בוחר פייגלין, כי יש לו את הנקודה הזאת. ואתה ביושר רב, אני חייב לומר, אומר, זה פשוט לא קיים אצלי, ואם אני רוצה להיות מסוגל להסתכל על עצמי מוסרית בראי, אז אני חייב להתנער מכל הקולוניאליזם הזה. אני רוצה לספר לך סיפור, גדעון, שאני לא יודע אם שמעת אותו, כי סיפרתי אותו כבר 1,000 פעם, ואני מתנצל בפני הצופים שלי, שאני בטוח שכבר שמעו אותו ממני, ואני רוצה שאתה תשמע אותו ותגיב עליו, כי זה סיפור מאוד מאוד חשוב לשיחה שלנו. כשהגעתי לכנסת, זמן קצר אחרי שהגעתי לכנסת כחבר כנסת צעיר, אתה יודע, בליכוד, והיה לי כמובן את השם הזה של מי שעשה את זו ארצנו, ואת כל המאבקים הללו נגד הסכמי אוסלו, שכמו שאמרתי, היו בעיניי ניסיון נואש לממש את הציונות. הסכמי אוסלו לא היו אנטי-ציוניים, להפך, הם היו ניסיון נואש לממש את הציונות. מכל מקום, מגיע לכנסת, ופונה אליי חבר כנסת ערבי, שאני לא אומר כאן בשידור את שמו, אם תרצה אני אומר לך את זה אחרי הקלטה שלנו, אבל חבר כנסת ערבי מאוד רציני, מאוד משכיל, ואומר לי, פייגלין, אני רוצה לשוחח איתך בארבע עיניים על כוס קפה. וישבנו שם, יש איזה פועיה כזה קטן מאחורי המליאה לחברי הכנסת, ישבנו שם, שתינו כוס קפה, כל חברי הכנסת מסתובבים סביבנו, וואו, פייגלין מדבר עם הערבי, כן? ודווקא היה כיף, היה מאוד נחמד, אנחנו יושבים, ואז הוא שואל אותי, הוא אומר לי, תגיד לי פייגלין, ארץ ישראל שאתה כל הזמן מדבר עליה, איפה הגבולות שלה? אז אני קלטתי שיש לי פה עסק עם בן אדם רציני, ואמרתי, אני לא הולך להתמרח פה, ואני רוצה לאחוז את הדיון הזה בקרניו, כן? אמרתי לו, מה זאת אומרת? מי הנילוס עד הפרט? אז הוא ככה לרגע נרתע, כי הוא לא שמע אף פעם איש ימין עונה לו בצורה הזאת, אז עוד קיניתי את עצמי ימין, היום אני לא מכנה את עצמי ימין, גם לא דתי אגב, אבל בכל אופן, הוא נרתע, הסתכל, ואומר לי, ומי אמר? ואני הצבעתי על התקרה של הכנסת, ואמרתי לו, אלוהים? אז הוא, ממש עוד לא, הורדתי את היד, עוד האצבע שלי עוד הייתה מונפת אל על, הוא אומר לי, אתה צודק. ולא רק שהוא אומר לי, אתה צודק, וזה חבר כזאת ווקלי מאוד, כן?
הוא אומר לי, לא רק שהוא אומר לי, אתה צודק, הוא אומר לי, גם אצלנו בקוראן כתוב שארץ ישראל שייכת ליהודים. וואו, זה היה, לא חלפו שתי דקות, וכבר ניצחתי בנוקאוט את הדיון הזה. אני זוכר שהמחשבה שעברה לי בראש, איפה הכתב של ערוץ 2, שמתחבא פה מתחת לספה, שמקליט את הדברים. אז, אבל הבעיה הייתה שהוא המשיך. הוא המשיך בשיחה. הוא אמר לי מיד, ואיתך אני אסתדר. זה היה בכלל, כאילו, לא יודעת איפה זה בא לי, כן? אומר לי, אתה צודק? אני אומר לו, מי אני לא סוד הפרט? הוא אומר לי, אני אומר, אתה צודק? גם בקוראן זה כתוב, איתך אני אסתדר, אבל, ופה התחיל העסק להידרדר אחורה. אבל הוא אומר לי, אתה שקרן. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, למה אתה קורא לי שקרן? רק התיישבנו פעם ראשונה, שותים כוס קפה, כבר אתה קורא לי שקרן? הוא אומר לי, כן, אתה שקרן. כאילו, למה? אז הוא אומר לי, כי אתה לא ציוני. הוא אומר לי, אתה, איתך, יש לי דיבור. איתך, אני אסתדר. ואז הוא פתח בסדרה שלמה של כללות. על הציונות ועל הציונים. הוא אומר לי, אצלנו, סייאני, זכר שהוא אמר לי, אתה איך אומרים ציוני בערבית, אתה יכול לקלל את אמא שלי, הוא אומר לי, את במשפחה, רק אם תקרא לי ציוני, זה הכי גרוע. הוא אומר לי, הציונים, הם סתם קולוניאליסטים, שבאו מאירופה, ומנסים להפוך גם את הזהות שלי, כדי שתתאים להם, זה אני מוסיף, אבל זה ישתנה מדבריו, כן? כלומר, להדביק לי גם את המסכות החילוניות לאומיות שלהם, ואז אני שאלתי אותו, אני לא מבין, אמרתי לו, אני אמרתי לך כרגע, שאני מוכן, הארץ ישראל בשלי זה אומר, אני לא סוד הפרט, ואתה אומר לי שאיתי אתה תסתדר, והציונים האלה שאתה כל כך שונא, כל הזמן מציעים לך חצי, ואתה מתעקש, לקחת גם את החצי השני, ואמרתי לו ככה, ותקשיב טוב בקטע הזה גדעון, אמרתי לו, אם בן גוריון היה מכריז עצמאות רק בתוך גבולות מוזיאון תל אביב, רק שם, החצר של המוזיאון זאת תוקום מדינת ישראל, אתה אמרתי לו, ואמרתי לו את שמו, היית לוקח גרזן, נכנס פנימה והורג את כולם. אמר לי, נכון, בדיוק כך. ולמה אני אספר את כל הסיפור הזה? כי לי ברור לחלוטין שבמקום שבו אתה מחפש את הפתרון, ואתה מיעוט שבמיעוט אגב, אתה מיעוט שבמיעוט במובן הזה שאתה חילוני באמת, כן? ואתה מסכים איתי בנקודה הזאת, אתה מיעוט שבמיעוט שבאמת הגיע להכרה שהוא מוותר לחלוטין על הזהות היהודית שלו, שהוא משחרר לחלוטין את הטיעונים התנכיים שלו, ושהוא מחפש באמת לחצוב את הצידוק שלו מתוך החשיבה הנאורה והפרגמטית, שעל בסיסה אכן הוקמה הציונות, כן? היא ניצלה את ה... הציונות ניצלה את גלי ההד, את הסימפתיה היהודית וכו', והחיילים שבאו בסופו של דבר הם היו יהודים, כן? אבל האסנס שלה, היסוד שלה, בדיוק מה שאתה עכשיו אומר, מה אתה עכשיו מתאר, וכמה כמוך כבר יש, וכמה כמוך כבר תמצא בצד השני, זאת אומרת, ולא תמצא הרי את זה, כן? זה הרי עוד הרבה יותר חזק בצד השני מן הסתם. אבל, הרי לך תוכנית השלום, גדעון, אתה רק צריך לוותר על האנוכיות שלך, להתעקש, ולחפש את הפתרון דרך חור המנעול האתאיסטי הנאור שלך, והנה יש לך שלום, הוא מוכן לחיות, איתי הוא יסתדר מעני בסד הפרט, עם פייגלין, עם הכיפה, עם התנך. לגמרי, ובלבד שתיתן זכויות שוות לכולם. הוא לא דיבר, הוא לא, זה לא אכפת לו, מה אכפת לך? אני אסתדר איתו. לא. הוא אומר, איתי הוא יסתדר, מה אתה מתערב? לא, אני רוצה לחיות במדינה שכל בני אדם שווים בה, לא חשוב מאיזה מוצא, מאיזה גזע ומאיזה מין. אז השוויון הזה בעיניך חשוב יותר מהשלום.
נכון, לגמרי, השלום... זה גם חשוב יותר מהסבל. זאת אומרת, אם הוא אומר שארץ ישראל שייכת ליהודים, הוא מכיר בזה, ובעצם, אוקיי, עכשיו אני מבין, יש לך אלוהים, אני עובד את אלוהי, אתה עובד את אלוהיך, אם הארץ הזאת שייכת לעם ישראל, ולכן כאן הוא ינהל את העניינים, בתוך ביתי, קהילתי, עירי וכו', יש לי את כל זכויות האדם שלי, אין לי את זכויות האזרח שיש ליהודי, אבל זכויות אזרח זו המצאה של ה-200 שנים האחרונות של עידן הנאורות, הם לא באמת מעניינים אותי, הצורך הזה לשים פתק באיזושהי קופסה, פעם בארבעה שנים, לא מדיר שינה מעיניי, אבל אני מרגיש שזה ימשיך להדיר שינה מעיניך, לא? לא, זה לא הפתק, משה, זה ממש לא הפתק, זו העליונות היהודית, והיא מתבטאת בכל נושא שאתה מעלה על דעתך. אני לא רוצה לפתוח טלוויזיה ולראות רק יהודים, אני לא רוצה לבנק ולפגוש פקידים יהודים, אני לא רוצה לבוא לתיאטרון ולראות רק שחקנים יהודים, ואני לא רוצה שיהיו קווטות לערבים, כאילו שצריך לקשט איתם כל מיני דברים. אני רוצה שלום, אני לא רוצה שלגדעון יהיה, לגדעון המוזר הזה שרוצה לראות ערבים סביבו יהיה כיף. אני רוצה לראות ערבים סביבי, אני רוצה לראות בני אדם שווים בסביבי, לא ערבים ולא יהודים, אלא אני רוצה, שמע, אני מסתדר את זה. זה סבבה שאתה רוצה, אני מחדד את השאלה, זה מצוין שאתה רוצה, אבל אמר לי אותו חבר כנסת ערבי, ואתה הרי יודע שכל הסיפור שסיפרת לך עכשיו הוא אמת לאמיתה, אני אומר לך את שמו אחר כך, אם תרצה, אמר לי שאיתי הוא יסתדר. ודווקא הדבר הזה שאתה כל כך רוצה, מעורר אצלו רמה בלתי רגילה של תיעוב וסלידה, כי הוא מרגיש שאתה את התרבות הזאת, שעורך הביאו מגרמניה, כן? מנסה לאכוף עליו. אני בכמה מקומות ראיתי ושמעתי, שהם שונאים את השמאל יותר מאשר את הימין. גם אמרו את זה, נכון? מה שאני בעצם אומר לך, גדעון, זה שאולי המלחמה היא בגללך. כלומר? אתה מתעקש כבר 40 שנה, אני תכף אתקוף גם את הימין, עוד הרבה יותר כשאני תוקף אותך, אל תדאג, יש לי בטן מלאה, כן, אבל אני מדבר איתך כזה גם. אתה, הציונות למעשה, וזה מה שאמר אותו חבר כנסת, אתה מתעקש לאכוף את הזהות החדשה שהמצאת לעצמך, כיהודי, כן, עליו, ודרך חור המנעול של התודעה, של הזהות והתודעה הזו, לאכוף עליו פתרון, להציע לו פתרון, ואתה מתעקש לו להבין שהבעיה היא בכלל לא טריטוריאלית. אם אני אשכנע אותך ואני אוכיח לך שהבעיה היא בכלל לא טריטוריאלית, שהבעיה היא, כמו שאמר אותו חבר כזה, היא תרבותית. הוא מרגיש שאתה כוח חלוץ של קולוניאליזם אירופאי, ואתה יודע משהו? הוא צודק, אני מסכים איתו. ולזה הוא מתנגד. ועם זה הוא לא יכול להשלים. אמר לי איש וק זקן על הר הבית, באחד מהביקורים הקבועים שלי בהר הבית, אמר לי אישית, קחו, זה שלכם, בית אל מקדס, הם יודעים את זה. אתה מתעקש לסתום לי את הפה על הר הבית, כדי שאני לא אתפלא ולא יעליב אותם כביכול. אני חושב שאם אתה היית מאפשר ליהודים, בוא נגיד את זה אחרת, לא אם אתה היית מאפשר, אם היהודי היה מתחבר אל עצמו, אל זהותו, הערבי היה מתחבר אליו בכיף. אני לא יודע אם גם לך יש תחושה הזו, גדעון, אבל אני מרגיש שיש איזושהי כמיהה אל היסוד הנצחי הזה שבעם ישראל, שהיא נמצאת מאחורי למשל השלום הזה עם המפרציות. ואני מרגיש שהסתת הדיון שתבוא עכשיו, כי טראמפ נפל ומגלגל חזרה את הכדור לאחור אל השטות הזאת, כן, של מאבק טריטוריאלי כביכול, בין שני לאומים חילוניים כביכול, כן,
מהמקום שבו הדבר הזה יחזיר את ה, את ה, יגביר חזרה את הלהבות, בדיוק, בדיוק להפך. אתה מבין מה אני מנסה, מה אני מנסה לומר כאן? אני מנסה לומר כאן שאתה מספר לך, השמאל סיפר עצמו סיפור כל השנים שהוא מביא שלום, אבל הוא הביא רק מלחמה, כי הוא חיפש אותו במקום, תחת המנורה שלו, במקום במקום שהוא באמת נמצא. משה, סינית אתה מדבר אליי. אוקיי, דבר, תסביר. לא כמיהה, אני לא יכול לזהף כמיהה, אני גם לא מדכא כמיהה, אני לא בורא לעצמי יהודי חדש, ואני לא מבטר על יהודי אחר, אני מה שאני כך הייתי, כך נולדתי, כך חוקקתי, וכך אני, שום כמיהה, ושום 2000 שנה, ושום קשר דתי לארץ, ושום הבטחה אלוהית לו. הכל דברים שהם סינית בשבילי, הם באמת לא מדברים אליי, אותנטי, לא כי החלטתי לשבור את הכלים ולהיות מרדם, ממש לא, זה לא זה, מדבר זה אליי. זה לגמרי ברור ולגמרי לגיטימי. לא okay. נפתי לשכנע אותך להאמין במשהו. מה שאמרתי לך, מה שאמרתי לך, ממש לא אמרתי לך שאתה מאמין, אתה לא מאמין, ואני לא מבקש ממך להאמין, ולא מצטרים ממך שתאמין. מה שאמרתי לך בעצם גידון, זה שאתה אולי, אולי אתה הוא המכשול לשלום, משום שהצינור היחיד שיכול להוביל לשלום הזה, הוא האמונה שלי, והאמונה של הערבי. ואתה מנסה בכוח לדחוף את הדיון, למקום, את הדיאלוג ביני לבין הערבי, למקום שהאמונה הזאת אינה קיימת, ובמקום הזה אי אפשר לחיות שלום, כי כפי שאתה אומר, אני פה שודד, אני פה קולוניאליסט, אני אפילו ארחיב טיפה או עוד טיפה, בעצם מה ישראל טוענת? מה הטענה של ההסברה הישראלית שמשקיעה מיליונים, אבל לא מצליחה להשיג שום דבר, מה הטענה? ב-48 באנו וגזלנו מהילידים את ארצם, כי לא הייתה ברירה, כי שרפו אותנו באושוויץ, ואחר כך ב-67 גזלנו מהם עוד קצת, אז עכשיו יתכבדו הילידים הללו, ויועילו לוותר על מה שגזלנו מהם ב-48, תמורת מה שהוספנו לגזול מהם ב-67. אני לא מוכן לחיות ואתה חושב שזה יחזיר לך איזושהי חתיכת צדק? או זה, הרי בקיימברידג' וב-MIT ובכל מבארי התודעה במערב, ובעיקר באנגליה, הטעות ההיסטורית היא כבר לא 67, כבר מה שמוגדר כטעות, וגם לא 48, כבר מה שמוגדר כטעות שם, זה הצהרת בלפור 1917, והם צודקים. אז אולי כל המרחב הזה שבתוכו אתה מחפש צדק, הוא פשוט בלתי אפשרי, ואתה משיג תוצאה הפוכה, תן לי קצת, אני מסתדר, איך אמר לי החבר כזה, איתך אני אסתדר. תראה, תישאר חילוני, תישאר אתאיסט, בשבילך אני מדבר סינית, אבל אתה הרי נכשלת, לא כי מדינת ישראל, ובדבר אחד אני לחלוטין לא אסכים איתך, הטענה שהגישה שלך לא קיבלה את הניסיון הראוי. עם זה אני לחלוטין לא יכול להסכים, כי אוסלו קיבל קארד בלנש. אחרי רצח רבין, אוסלו קיבל קארד בלנש, ולחפש מתחת לאדמה איפה בכל זאת זייפנו ולא קיימנו, ומה ביבי עשה ולא... שום דבר לא הולך חלק, אבל בסך הכל, הגישה הזאת קיבלה את מלוא הסיכוי שלה, לדעתי. ובכן, אתה בעצם מאשים אותי או את השמאל שהוא גורם למלחמה הזאת, ואני רוצה להזכיר לכולנו שבניגוד למה שאנחנו תמיד טוענים, אנחנו לא כזה מקרה ייחודי בהיסטוריה, כי עמים נלחמו על חירותם ונלחמו בקולוניאליזם לאורך כל ההיסטוריה, והיו כאלה שניצחו והיו כאלה שהפסידו, אין ערובה, אגב, שיש כאלה שאומרים, תמיד סוף כל העמים להשתחרר, זה לא נכון, יש עמים שלא השתחררו מעולם, ולא השתחררו לעולם, אם ניקח רק את האינדיאנים באמריקה, יש לנו דוגמה לקולוניאליזם שהצליח ביג טיים,
ומחץ עם שלם ומחק אותו בעצם כעם. אנחנו מתייצבים מול דבר מאוד דומה, והמענה לדבר הדומה הזה של המאבק הפלסטיני לשחרור, המענה לכך הוא המענה האוניברסלי, כלומר, או הגדרה עצמית, או שוויון זכויות, אין פטנט אחר, אין פטנט אחר, והמחשבה שתרבותית זה מתאים להם או לא מתאים להם, היא... בה כבר יש יסוד מתנשא וקולוניאליסטי. עזוב את זה, יש כללים מאוד ברורים. יש למשל משה, משפט בינלאומי, שמעת עליו. הוא אוניברסלי. הוא אומר שאסור לכבוש, ואסור להעביר אוכלוסייה לשטח הכבוש, ואסור להעביר אסירים מהשטח הכבוש לשטח הכובש, ואסור ואסור ואסור. למה שלא נציית לחוק הבינלאומי? כי מה? כי אנחנו נעלים ממנו? כי מה? איזה סיבה יש לא לציית להחלטות הקהילה הבינלאומית? אני שואל אותך. מה שאני שומע בדבריך זה רק דבר אחד. אני, גדעון לוי, מתעקש להישאר שבוי בתוך הפרדיגמה שבה אני מאמין, בתוך הקונספציה שבה אני למשל, לא מסכים אף אחד מהנחות היסוד שאמרת עכשיו, אני לא מסכים שהם עם, אני לא מסכים שהאינדיאנים היו אי פעם עם, הם היו שבטים, הם היו תרבות, הם היו הרבה דברים, עם הם לא היו, כל רעיון הלאומיות המודרנית, הלאומיות החילונית המודרנית הוא חדש, הוא במידה רבה מלאכותי, אותו שוויון זכויות לאומי, כן, שאתה מדבר עליו והופך אותו לאיזשהו עיקרון מקודש, שהוא לא רק מעל, הוא לא רק מעל כל דבר אחר, הוא גם מעל השלום ומעל, ומעל השפיכות הדמים, אתה מוכן להקריב את השלום בשבילו, כן? אבל אתה יודע מה, אני לא רוצה להתווכח על העניין הזה, אני רק אשאיר את זה כך, זה בסדר גמור. אני רוצה לעבור איתך גדעון, ובאמת להשאיר לך יותר טוב במה, להציג את דעותיך, כי אני מרגיש שדיברתי יותר מדי, כן? בכל זאת, אתה עורך שלי כאן. עניין זכויות האדם בישראל. אתה הרי שמאלן, אתה אמור להגן על זכויות אדם. איך אתה יכול לתמוך במדיניות של נתניהו בעניין החיסונים? ואני אפרט. איך יכול להיות שמגיעים לכאן אזרחים ישראלים ושמים להם אזיקים? איך יכול להיות? חתמו היום, ראיתי נייר, של 76 רופאים אמיצים, ואני מכיר רבים נוספים שאין להם את האומץ של נרדפים, שאומרים להפרדה הזו שבין מחוסנים ללא מחוסנים, וכל התפיסה שמהם מחוץ למשב, שאחרי הנגרע הדרכון הירוק, אין דבר וחצי דבר עם רפואה בכלל. אתה מרגיש שאנשים, שהריבונות של האדם על גופו נרמסת, אנשים מפחדים לאבד את מקום עבודתם אם הם לא יתחסנו, ובוודאי שהם הופכים להיות מצורעים במקומות עבודתם. אני לא יכול ללכת להתפלל יותר בבית הכנסת שלי, בקהילה היקרה שלי, נדחה, הפכתי פתאום למצורע. איך אתה יכול לתמוך בדבר כזה? קודם כל אני חולק, וזה ירגיז אותך, וזה בסדר, אני חולק על זכותך לדבר על זכויות אדם, כי כשאנחנו מחזיקים עם אחר, אתה יודע, שהתחיל פה הסגר, אני הזכרתי לקוראי המעטים, שכשמדברים על סגר, אין לנו בכלל זכות להשתמש במילה הזאת, כי מה שאנחנו קוראים סגר, זה אולי החלום של המותרות הכי גדולים, שהפלסטיני בעזה יכול לחלום עליו בכלל, כן? הסגר שלנו. אז קודם כל, כדי להעמיד דברים בפרופורציה, יש דרגות לזכויות אדם. וכשעם מדכא עם אחר, קצת בעיה לדבר על הפרת זכויות האדם של עצמו, ברמה של מה שקורה עכשיו. Having said this, באומרי זאת, אין בזה לומר שאסור לנו לדבר על זה, או שאין בעיה פה. בוודאי שיש פה בעייתיות גדולה מאוד, אבל אני מניח שאני חלוק איתך, כי יש מעבר לשאלת זכויות אדם, יש גם שאלה של סולידריות. והסולידריות מחייבת עכשיו להתחסן. אין ברירה.
הסולידריות, לא החוק ולא הכפייה, הסולידריות. והבעיה בישראל, והיא אחת הבעיות של החברה הישראלית בכלל, ואולי על זה אתה כן תסכים איתי, שעברה הסולידריות מפה לגמרי. איש לעצמו, סע בכבישי ישראל, ותגיד לי מה הקשר בין סולידריות לבין ההתנהגות האלימה, האנוכית, התמיד לא מתחשבת בכביש, ובין סולידריות. אין אצלנו סולידריות. אני אומר לך, אם הייתה פה סולידריות בתוך החברה הישראלית, ואפילו בתוך החברה היהודית, אם הייתה פה סולידריות, לא היה צורך בכל האמצעים האלה. בחברות אחרות, לא נוקטים בצעדים האלה, כי יש יותר סולידריות, כי לא עסוקים כל הזמן רק איך לתחמן, ואיך להונות, ואיך לשלישתחרר מאחריות. יש גם אחריות חברתית. והאחריות החברתית הזאת עומדת עכשיו למבחן, והמבחן הוא של חיים ומוות. ולכן, בהיעדר הסולידריות הזאת, שהלוואי והייתה, אין ברירה, אלא לנקוט בצעדים מסוימים, אין ברירה. אתה יודע, אתה זרקת לי הערה, ששמעת זה ירגיז אותי, זה לא מרגיז אותי, אבל זה מאתגר אותי, אז אני חייב, אתה מכריח אותי לחזור לנושא הזה, של הישראלי ערבי, או הפלסטיני, כמו שאתה קורא לו, היהודי פלסטיני, יהודי ערבי למעשה, כן? ואני אומר לך ככה, גידו. אני, הסיבה לכך שאני בוודאי יכול לדבר על זכויות אדם, וכנראה שאתה הוא זה שלא יכול לדבר על זכויות אדם, היא משום שאני מפריד בין זכויות אדם לזכויות אזרח. שני הדברים הללו בעיניי הם שונים, שונים מזה. זכויות אדם, כל אדם נולד בצלם אלוקים, והוא נולד עם סט של זכויות מעצם היותו אדם. את זכויות האדם נותן לך האל, אתה נולד איתם, את זכויות האזרח, המדינות נותנות, אוקיי? ויש, והמדינה יכולה לקחת את מה שהיא נותנת, היא לא יכולה לקחת את מה שלא היא נתנה, ומכיוון שהאל נתן, יש, אני, האדם לא יכול לקחת, לכן אני יכול לדבר על זכויות אדם, ואתה שאין לך אלוהים, לא יכול לדבר על זכויות אדם. אני למשל, מתנגד נמרצות למעצרים מנהליים, גם של ערבי. אני יודע. מנגד, אני יודע. מנגד, כן, מעצרים מנהליים, עינויים וכו'. אבל מנגד, ואתה מאוד לא תאהב את זה, אין אצלי דבר כזה מחבל. אני מסכים איתו. הוא לוחם חופש. אני לא נותן לו ליהנות משני העולמות. יש, אם הוא לוח, אני מסכים איתו שהוא לוחם חופש. ועם המלחמה שלו, ועם כללי המלחמה שלו היא, הם לרצוח נשים וילדים, סבבה, אם אלו הכללים שלך, אזי אלו יהיו גם הכללים שלי, אני עושה כל מאמץ שאלו לא יהיו הכללים שלי, ואתה יודע היטב גדעון שצהל עושה מאמץ שלא להרוג נשים וילדים, אבל אם לך תחילה, הצד הלוחם השני, לא מחבל, הלוחם השני, הופך אזרחים למטרה לגיטימית, אז זה אלו עכשיו כללי הלחימה, ויש כאן מלחמה, ברגע שאתה לוחם ולא מחבל, אז אתה, אז אתה אכן, אז יש לך את כל זכויותיו של חייל. אפשר או להרוג אותך כחייל, או לשבוט אותך כחייל, ואז לעשות חילופי שבועים. אי אפשר לשפוט אותך, אתה לא יכול לפנות לבגץ, כי אתה לוחם במלחמה, אוקיי? אז מה שאתה כל הזמן עושה, מה שכולנו, מה שמדינת ישראל כולה גם האמין כל הזמן עושה, הם נותנים ללוחמי החופש הללו להנות מכל העולמות, הן מן המעמד של עם כביכול, ושל מלחמה לגיטימית כביכול, אבל מן העבר השני, ממעמד של אזרחים שנהנים ממעטפת של חקיקה ושל של בגץ וכדומה. כלומר, בתוך עולם מושגים כפי שאני חווה אותו, בוודאי שיש מקום לזכויות אדם. אז זה רק היה במענה, שוב, קיוויתי לא להתמרח פה יותר מדי, אבל אני רוצה לחזור לעניין של בכל זאת מה שקורה כאן, אתה אומר הסולידריות וכו'. אני חייב לומר לך, גדעון, שאתה אומר, יש צורך באותם אמצעים, משום שאין סולידריות ויש כאן מלחמה ומגפה וכו'. אני לא אכנס עכשיו לכל הדיון, ממש, בשום אופן, לא אכנס לתוך כל הנתונים והגרפים וכו', מה באמת יש כאן ומה אין כאן וכו', לא אכנס לזה, כי זה דיון שכבר היה לי לזרע, וכל העולם מתווכח אותו, ולא לשם כך התכנסנו כאן הערב. אבל
מה שאני כן אומר לך, שהייתי שם, הייתי שם בפוליטיקה, וגם אתה מכיר את הפוליטיקה קצת, אתה כעיתונאי, אני כמי שהיה שם, ונמצא שם, מתחכך שם. Trust me, כמו שאומרים. לא שיקולי בריאות, שיקולי אפידמיה, ודיון מדעי, כן? הם הקטר המרכזי שמוביל את המדיניות כרגע. אני לא אומר שאין מגפה, יש מגפה ויש מחלה, ואני לא אומר שחיסונים לא מחסנים, ואני לא אומר ביל גייטס, ואני לא אומר שום, אבל דבר אחד ברור לי לפחות, שהמסכת הכללית, התמונה הכללית, של כל כך הרבה מהלכים בלתי הגיוניים בעליל, של השתקת קולות רפואיים לאלה ולאלה, ומחקרים הכי גדולים שיש בישראל, מרדף אחרי רופאים וחוקרים שאומרים אחרת, הלחץ שמופעל על אוכלוסייה, לחץ לא הגון ולא, ובטח לא דמוקרטי, אם דמוקרטיה זה מה שחשוב לנו, לפעול בניגוד למה שהיא רואה כברילה, בניגוד לריבונותו של האדם על גופו. הסכנה שאני אכנס לבית הכנסת שלי, כמי שלא יתחסן, ואדביק מישהו שכן יתחסן, הסיכוי שזה יקרה הוא 0.00%, 0.01%, כלומר, אפסי. לעומת זאת, הסכנה שקיימת בכל תרופה ובכל חיסון, היא בוודאי גדולה יותר. שלא לדבר על המוות הנורא של זקנים בבתי אבות מבדידות, וכל הנזק שגרמנו לעצמנו במהלכים שבמדינות אחרות בעולם התבררו כמיותרים. ובמציאות בשטח. וחוסר הנכונות אפילו להאזין לקולות אחרים. אני אומר לך, גדעון, זה לא סולידריות, וזה לא שיקולי מרפא נמצאים פה. יש פה משהו אחר, שאני לא יודע אפילו להגדיר אותו, לא רוצה אפילו להיכנס אליו, אבל זו תחושה שבאמת, מעבר לקורונה, זכויות האדם בישראל נרמסות כאן, ותאמין לי שזה כואב, אתה יודע, אני הלכתי, אני תמכתי בכל מכתבי השמיניסטים, בכל פעם שאנשי שמאל סרבו לשרת בשטחים, אני תמכתי בהם גלויות, תמיד, באופן עקבי. יש זכויות אדם, בסיסיות ביותר, שהייתי מצפה, ברגע הזה שבעיניי הוא הרגע השפל הנורא ביותר מבחינת זכויות אדם בישראל, הרגעים האלו ממש, השנה הזאת, כן? הייתי מצפה שאנשים כמוך, יפקחו את העיניים, ויתריעו על כך. אני רוצה להגיד על זה משהו, תראה, למשל, כמו שאתה תומך בביטול המעצרים המנהליים, אותי נורא מקמם היחס ליגאל עמיר. לא רק היחס ליגאל עמיר, לא נפתח את זה עכשיו יותר מדי, לא רק העובדה שהוא בבידוד והמחשבה שלעולם אסור לשחרר אותו וכו' וכו', אלא גם חוסר הלגיטימיות בכלל להעלות את הנושא, אסור בכלל להגיד מילה על יגאל עמיר, כן? זה עוד דוגמה לדורסנות הזאת, וכמובן הדוגמה הכי גדולה לדורסנות זה הציונות. הציונות היא אידיאולוגיה שתלטנית מעין כמותה בישראל. תנסה להגיד על עצמך שאתה לא ציוני, והלך עליך, כמו שאומרים, כן? אני לא מכיר עוד מדינה שבה אידיאולוגיה אחת היא לא רק שלטת, אלא אסור שתהיה בלתה, ואסור שיהיו בספקות, אסור לעורר בספקות, וכל מי שמעורר ספק באידיאולוגיה הזאת, ובוא נזכור, הציונות בסוף היא אידיאולוגיה. אפשר להיות בעד, אפשר להיות נגד, אפשר להאמין, אפשר לכפור, אבל היא אידיאולוגיה, בדיוק כמו שהקומוניזם הוא אידיאולוגיה, והקפיטליזם הוא אידיאולוגיה, והליברליזם הוא אידיאולוגיה, הציונות היא אידיאולוגיה. תנסה לכפור פה בציונות, ואז בוא נדבר על חופש ביטוי, ועל זכויות אדם בישראל, כשאתה מנסה לכפור באידיאולוגיה, להעלות שאלות. אני מסכים לכל מה שאמרת, מסכים לחלוטין לכל מה שאמרת, מיגאל עמיר ועד הציונות ועד האידיאולוגיה, ועד אתה יודע, אני סתם מכניס פה סוגריים, ותמשיך אחר כך. אתה יודע מי הם שומרי הדמוקרטיה וזכויות האדם הכי גדולים בישראל היום?
החרדים. כי החרדים אומרים בריש גלי, אנחנו לא ציונים, והחרדים מציבים קו אדום למדינה, עד כמה את יכולה לדרוס את הזכויות שלי, עם כל מדיניות הקורונה הזו. הדמוקרטיה מעניינת אותם כחליפת השום, אני מבין את זה. אבל באופן פרדוקסלי, מי שפה, האחרון האבנגר, זה לא השמאל, זה לא הימין כמובן, ודאי שלא הימין, והחרדי. תמשיך, זה אנקדוטה. לא, לא, אני מסכים לגמרי, ותראה את המסע הרדיפה שהם עוברים, כן? כן. הם משלמים על זה מחיר, אישי וקולקטיבי. אבל בואו נזכור באמת שאנחנו עסוקים באמת בחברה מאוד מאוד דורסנית ומאוד לא סובלנית ומאוד לא מכבדת זכויות אדם בתוכה פנימה גם כן. ועדיין אני חוזר לעניין של המגפה, בעיניי זה לא המבחן הגדול של זכויות האדם בישראל, המבחן הגדול של זכויות האדם בישראל נמצא לגמרי במקום אחר, במבחן הזה שבין התנהגות לא סולידרית שעלולה, ופה אתה יודע, אתה אומר שזה לא יזיק, ואני חושב שזה יכול להטיל פה הרבה מאוד קורבנות. אתה חושב שלא, אבל זה כבר שאלה באמת עובדתית מדעית שאני לא רוצה בכלל להיכנס אליה, כי אני אדיוט מוחלט בנושאים. לא, אבל לפחות להזין, לפחות להקשיב לכל... אגב, בעיתון שלך, בעיתון הארץ, כן נתנו לאותם מדעני היגיון בריא לבמה מסוימת. אבל בשעה... עד גבול מסוים, עד גבול מסוים, דווקא אתמול לא עבר מאמר שהטיל ספקות, והיה על זה דיון נוקב, והוחלט לא לפרסם אותו. יש גם שם, והארץ באמת עיתון פתוח מאוד וליברלי, וחופשי מאוד, ודווקא בעניין, ואני חשבתי שצריך לפרסם את המאמר כמובן, אז במישור הזה אין בכלל ויכוח בינינו, אבל להציג את זה כמבחן עליון של זכויות האדם בישראל, לא. המבחן העליון הוא איך נוהגים במי שכופר בציונות. זה המבחן העליון, ובו החברה הישראלית נחשלת לגמרי. יש לי מבחן הרבה יותר פשוט. אני זכיתי במשהו שאתה כנראה לא זכית. נעצרתי הרבה מאוד פעמים. מימי זו ארצנו, ועד לפני כמה שנים, פחות או יותר עד גיל 50, נעצרתי הרבה, והיחס לעציר, בעיניי, הוא נייר לקמוס המובהק ביותר. בכל חברה, בכל חברה. אני יכול לומר לך, כמי ש-25 השנים האחרונות, נעצר כמה פעמים, או עוקב, או נעצר, המצב היום הרבה יותר גרוע. הרבה יותר גרוע מה שהיה לפני 20-30 שנה. אין לי ספק. למרות שאני גם לא אוהב, אני לא אוהב לייפות כל כך את העבר, כי עברנו הדמוקרטי הוא מאוד לא דמוקרטי. גם הוא לא היה משהו, נכון. בדיוק. אם נדבר על שנות ה-50 וה-60, בוא, לא נתגעגע אליהן, כי הן היו גרועות ואין שיעור מהיום, גם מבחינת החירות האישית. ואתה יודע, התחושה שלי היא ש... אין באמת דמוקרטיה בישראל, זו דמוקרטיה צורנית, זאת מסכה של דמוקרטיה, אנחנו בוחרים דיקטטור לארבע שנים. למשל, הניסיון שלי לייצר במפלגה שהקמתי דמוקרטיה פנימית מדהימה, פריימריז פתוחים, שכל הציבור בא ובחר את רשימת חברי הכנסת שלה, לא עורר שום עניין בתקשורת, לא נתן לה כמעט שום נקודות, היום, אם הליכוד היה יכול היום לגלגל את הגלגל האחורנית ולהיפרד משיטת הפריימריז, והיה עושה את זה בשמחה רבה, זה לא מביא לו כלום. אתה רואה שמכל מקום צצות מפלגות, דיקטטוריות בעליל, בנט וסער ומי... לפיד! כחול לבן, איפה דמוקרטיה? זה לא מעניין את האזרח בישראל. הוא אומר, הוא רואה את המדינה כאימא והאבא שלו, בואו תשלטו בי, אני אפתח את הפה ואתם תשפחו, אני לא האבא של המדינה, אני הילד של המדינה. וכל תפיסת החירות והדמוקרטיה בישראל, היא לא דמוקרטית באופן תרבותי עמוק, כמו במדינות אחרות, זה לגמרי ברור. תגיד לי, גדעון, אחרי כל מה שאמרת, למה אתה גר בישראל? אני מאוד אוהב את הארץ הזאת, מאוד.
מאוד אוהב לחיות פה, מעולם לא העליתי בדעתי לעזוב את המקום הזה, אבל ממש, וגם היו אפשרויות, זה אפילו didn't cross my mind, כמו שאומרים באנגלית, זה אפילו לא עבר לי בראש, אני קשור למקום הזה, משה, בדיוק באותה רשת צפופה של סנטימנטים כמוך, כשהם באים ממקומות אחרים לגמרי. אבל אני לא חושב לרגע... הנה, אתה עכשיו נכנס לעולם שאני מתקשה להבין אותו. מלבד השפה, אני יודע מה, הגשש החיוור, הבדיחות, מה? לא, לא, לא. קודם כל, העבר שלי, האישי, הוא כולו פה, הוא נטוע פה, אני מעולם לא חייתי במקום אחר. אני, זה עושה חיבור, כשאתה חי 68 שנה במדינה מסוימת, זה לבדו עושה איזשהו חיבור, ואני לא אומר שזה כל החיבור, זה רק חלק מהחיבור. החיבור הוא תרבותי, והוא כן מוזיקה, אומנות, תרבות, שפה כמובן, אבל גם... משהו הרבה יותר עמוק מזה, האכפתיות. אתה באמת חושב שאכפת לי זכויות התמילים בסרילנקה? לא מדבר אליי, זאת אומרת, אני אהיה באדם, אבל אני לא אצא למאבק על זכויות התמילים. אני פה, אני מעורב רגשית, אני מושקע רגשית עמוק מאוד במקום הזה. זאת אומרת שאתה בעצם אומר לי, אם אני מנחש נכון, זה שאם... יתבעו בנהר מולך חייל ישראלי ולוחם פלסטיני, כלשונך, כן? אתה כן תקפוץ להציל קודם, ואתה יכול להציל רק אחד מהם, אתה כן תקפוץ להציל קודם כל את הישראלי. תראה, זה שאלות נורא טריקיות, כי תמיד אתה יוצר, מה שאתה... אני שואל את השאלה, כי אתה... יש לי הרגשה שאני לא... יש לי הרגשה שאני לא אקפוץ בכלל, כי אני אחשוש. אז אני באמת, אז זה שאלות נורא קשות. תשאל, תשמע. בסוף אני חלק מההוויה הישראלית, אם אני רוצה ואם אני לא רוצה, ואני רוצה, אני לא מנסה לנתק את עצמי עם ההוויה הישראלית, רק שבעיניי היא עולם אחר לגמרי מהעולם שאתה חי בו, ולכן יש בינינו פער, ואין בינינו פער, כי בסוף לא אתה ולא אני עזבנו את המקום הזה, ונדמה לי ששנינו גם לא רוצים לעזוב את המקום הזה, זה לא שזה נכפה עליי, זה לא שאין, לפי גדי טאוב, אני האבא של הניידים, כן? יכולתי למצוא לעצמי אוניברסיטה, ארגון זכויות אדם, BDS, בכל בירה אירופאית היום, בת זוגי, ב-15 שנה האחרונות, היא שוודית, לא יהודיה, שיקסה בלשונכם, ולא הייתה שום בעיה, וזה אפילו לא עבר לי בראש, לא הייתי רוצה אחרת, בדיוק כמוך. זה נורא מעניין מה שאתה אומר, כי יש כל כך הרבה דתיים וחרדים שיורדים מן הארץ. נכון. כמובן, כמובן גם חילונים, ואילו אתה, שאתה כביכול, זה מה שמצופה ממך, נובע לך פתאום איזשהו פרץ, לא אגיד פטריוטיזם, אבל אהבת מולדת ואהבת הישראליות. ביג טיים, ביג טיים. זה חייב לומר. זה זה, זה, זה מאוד מעניין, אותי בכל אופן. אני יכול לומר לך, אני כמובן מרגיש אותו הדבר, אבל אני חושב שאילולי האמונה שלי, והחיבור ש... כן, האמונה העמוקה, השילוב של האמונה בתוך הסנטימנט הזה, או הסנטימנט הזה כשהוא נובע מתוך האמונה, הייתי בהחלט שוקל לעוף מפה. למה אני לדבר? לכן לך יותר קל, משה. אני הרבה יותר עירום ועירייה ממך. אתה, יש לך את רשת הביטחון האמונית הזאת, שהיא נפלאה, אבל אין לי אותה. אני מרגיש שיש איזה חזרה בתשובה במרכאות, כן? בשמאל, אל הימין. לא צריך לחזור, את השמות כולנו מכירים, אנחנו רואים עוד ועוד סלבים ואנשים ועיתונאים ואנשים, פעם זה היה תופעה ביטי, לא יכלת להעלות אותה דעתך. יכול להיות שגם אתה במובן מסוים קצת חלק מזה. ובאיזשהו מקום, זה קצת מתסכל אותי, כי אני מרגיש שאנשים הללו, שהם בדרך כלל אנשים אינטליגנטיים מאוד, מגיעים היום אל המקום שבו אני הייתי כשהקמתי את זו ארצנו, קצת קודם.
אתה מבין מה אני מתכוון? כלומר... אבל היית אז בריון ופרחח, לא? אני לא הייתי בריון ופרחח, אבל הייתי מאוד ציוני. הייתי מאוד ימני. ואמנתי בזכותי על ארץ ישראל במובן הציוני של המילה, כן? לא הייתי מסוגל לדבר כמו שמדבר עכשיו, כמו שאתה אומר שיש אצלך תהליך של רדיקליזציה, אני לא קורא לזה רדיקליזציה, להפך, זה תהליך של, של בשלות ובגרות וראייה רב-מימדית. אני מוצא את עצמי פתאום מותקף על ידי עיתונאים שפעם היו שמאלנים, או שחזרו בתשובה, באופן דתי, או שחזרו בתשובה מהשמאל לימין, אני מוצא את עצמי מפחיד אותם, כי גם את המרחב החדש והחמים שהם חושבים שהם הגיעו אליו, אני טורח להרער. מהבחינה הזאת, אם מותר לי, יש משהו משותף בין שנינו, לא הדבר הראשון הערב, והוא שאני שונא את הביטוי הזה מחוץ לקופסה, אבל הוא פה נכון, כי בישראל הכל או פוליטיקה של זהויות, שאנחנו לא לגמרי שותפים לה, או באמת הקופסאות האלה, היה פעם לפיט סיגר, שיר, and they are all in little boxes just the same. יכול להשאיר לך אותו אם אתה רוצה. או, אז אתה יודע על מה אני מדבר. טוב, אתה די צעיר בשביל השיר הזה, אבל כי הוא באמת 60s big time, אולי אפילו 50s, אני לא יודע, אבל אני זוכר אותו כמובן, ויופי שגם אתה... אל תקרא לי צעיר, יותר נכדים יש לי ממך בטוח. טוב, זה לא בעיה, כי לי אין בכלל, אתה יודע. כן, דוס. ברור, ברור, ומתנחל, זה לא רק דוס, זה גם מתנחל. אבל אני באמת חושב שהעניין הזה, שאנחנו לא הולכים לפי הכללים, אני לא רוצה שניפול פה באיזה תשבוכת עצמית, אבל אני חושב שגם אתה וגם אני, יש פה משהו מאוד משותף, שלא ללכת לרקוד לפי החלילים שהמחנות שלנו מחללים סביבנו, לא אתה והמחנה שלך. אני חדד קצת, קדימה. כמו שאמרתי קודם, אוסלו היה ניסיון נואש לממש את הציונות. אני חושב שזה היה ניסיון מטומטם, סליחה. אני חושב שזה היה ניסיון חסר היגיון, חסר כל היגיון, לחשוב שתמיד לכאן ארגון מחבלים אל פעתי כפר סבא ותקבל שלום, לא עושה שכל בכלל. אבל היה כאן, הייתה כאן אידיאולוגיה ציונית, חד משמעית, והיה כאן ניסיון לממש אותה, ואני מכבד את זה. כלומר, השמאל, באור שיניו, עלה לשלטון ב-92, ממשלת רבין העיף את ממשלת שמיר, במקום ראית שהוא מוכן ומזומן עם תוכנית עבודה. לעומת זאת לימין, ואני טוען שגם לז'בוטינסקי לא היה, זאת הטענה שלי, לא היה אף פעם כלום. אם לא היה את השמאל, הימין היה עבוד, והיה לו דרך לזהות את עצמו. מה זה ימין בכלל? מה הוא מציע? אני טוען בדיוק את ההפך, וזה עוד דבר. אני עכשיו עדרת, חשפתי את העורף, מה אני חושב על החצר האחורית שלי, עכשיו אתה תגיד ההפך, כן. מאה אחוז. אני חושב שלשמאל הציוני, השמאל הציוני הוא באובדן דרך מוחלט, הוא קשה לדעת מה הוא רוצה בכלל, אני קודם דיברתי על זה שהוא רוצה גם וגם, אבל זה לא רק גם וגם, כי זה גם לא ולא, הוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא באמת לא יודע, בשום תחום אגב, לא רק בתחום שאנחנו מדברים עליו רוב השיחה הזאת, הוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא רוצה בעיקר להרגיש טוב עם עצמו, וזאת לא תוכנית אידיאולוגית ולא תוכנית פעולה, אבל זה בעיקר מכוון כדי להרגיש טוב עם עצמו, כדי להרגיש נאור ומקובל, ולקבל תפיחות על השכם פה ושם, ולחשוב שהוא הומניסט גדול, כי הוא... נפגש עם אבו מאזן ברמאללה, זה סימן שהוא שוחר שלום, וכל מיני דברים כאלה. המחנה הזה חלול לגמרי בעיניי, והימין לעומת זה, יודע בדיוק מה הוא רוצה. הוא רוצה עליונות יהודית, ברוטלית, בין הים לירדן, ואולי גם מעבר לזה יום אחד, והוא מממש את זה, והעליונות היהודית חזקה היום יותר מאי פעם, והספקות לגביה והערעור עליה
הרבה יותר קטן מאי פעם, זה מה שהימין רוצה, זה מה שהוא מממש, והשמאל עומד מהצד ומפהק. טוב, שאלה אחרונה גדעון. במציאות אוטופית, שאתה יכול לקבל בדיוק את מה שאתה רוצה, מה החזון שלך למדינת ישראל? הוא די פשוט. היא באמת מדינה שוויונית, שחיים בה שני עמים בשוויון מוחלט, מצידי ראש ממשלה פלסטיני או יהודי, שר ביטחון פלסטיני או יהודי, כמו בכל מדינה דו-לאומית, יש כאלה שנכשלו כישלון חרוץ, יש כאלה גם שהצליחו, שוויון מוחלט, הפרדה כמובן בין הדת למדינה, שזה אני חושב שגם אתה תסכים, ליברליות, חופש, נורמליות, אבל על בסיס שוויוני, אבן הנגף העיקרית בעיניי היא העליונות היהודית, אני לא יכול לחיות איתה, לא יכול לקבל אותה, ברגע שתוסר אבן הנגף, ברגע שיהודים יראו בפלסטינים כבני אדם שווים להם, בזכויותיהם האזרחיות והאישיות, ופה אני לא מקבל את ההבחנה שאתה עושה, כי אנחנו מדברים בסוף על חופש ועל שוויון. מדינה, כל אזרחיה, שזה נשמע איזה ביטוי, אתה יודע, אתה תגיד מדינת כל אזרחיה בארצות הברית, יגידו לך בשביל מה אתה אומר את זה, ברור שזה מדינת כל אזרחיה, אלא של מי המדינה? בוודאי שהיא של כל תושביה ואזרחיה. והיא צריכה להיות מדינת כל תושביה ואזרחיה, ואנחנו היום שולטים ב-6 מיליון פלסטינים ו-6 מיליון יהודים, כולל ערבי ישראל, כולל כל הסטרטי סעיפים של זה, חיים פה 6 מיליון יהודים, 6 מיליון פלסטינים, הם כולם נבראו שווים, וכולם צריכים לחיות באורח שווה, ולחיות במדינה אחת שוויונית, זה לא נורא מסובך, זה נשמע היום נורא מסובך, גם בדרום אפריקה זה פעם נשמע נורא מסובך, שיהיה בוס שחור למזכירה לבנה. הוא ראה איזה פלא, עם כל העוולות שקורות בדרום אפריקה, עם מקום יותר צודק היום. גם אנחנו יכולים להיות מקום הרבה יותר צודק. אני חייב לומר לך שבדרך שבה אתה מנסח את זה, אין לי ספק שאם הדבר הזה היה תואם את המציאות, רוב הישראלים היו קופצים על זה, ואני אומר את זה בצער רב. אני אומר משהו שיצייר אותי באור שלילי. למזלנו, הציבור במעמקי נפשו מבין שהדבר הזה לא תואם את המציאות ולכן בלתי אפשרי, כי אחרת הוא היה קופץ עליו, וכל הרעיון של מדינה יהודית היה נמוג בלי יריית כדור רובה אחד. אין בשורה משמחת מזו, בדיוק, אבל החלום הוורוד שלך הוא חלום האימים שלי. ביקשת אוטופיה. ולהפך, ובכל זאת הייתה לנו שיחה מרתקת ונעימה. אני חושב שאצלי לפחות זה השאיר חשק לעוד אי אלו ברורים. תודה רבה. תודה רבה על השיחה המעניינת הזו. המון תודה שהערכת אותי, משה. אני מאוד נהניתי, לא פחות ממך. תודה שהערכתם אותי, באמת. זה לא מובן מאליו.